למעלה, כן. עכשיו את הצדדים, יפה, עכשיו תוציא את ה... רגע, אבל תזיז, כן, אוקיי. תפחית, תפחית כל הקופסה, תפחית, אוקיי, יפה. תזיז את הקופסה הזאת, תזיז את הקופסה. כן, יופי. עכשיו תשחקי עם הטוי שלה, תשחקי עם הטוי של הווד, של הקרטס. עם הטוי של הקרטס תשחקי. כן, תשחקי, תוציאי ותכניסי אותם לגדלים הנכונים אחד אחד. אוקיי, עכשיו תשחקי בטוי השני, תפתחי את השקית. תפתחי את השקית של הוורמס. יפה, יפה. עכשיו בוורמס. יופי. בסדר, בסדר, תכניסי, נו. בסדר, תעזבי את זה, תזיזי את זה בצד, אותו קרטס. תזיזי, כן, תזיזי את זה בצד, תזיזי, לא נורא. עכשיו, אופיר, נו. תעזבי את זה, אופיר. תשחקי עם הוורם.